משה הראל, ארכיטקט. ספר לנו קצת על דרכך משנות ה-50 שבו עלית לישראל מאירופה, ומה עשית מאז ודרכך בארץ בשטח הארכיטקטורה. כשבאתי ארצה בתור ארכיטקט, ברור שלא התחלתי מיד עם המשרד איפה שאתה עכשיו נמצא. אני איש דרך הקיבוץ בית השיטה, שעלינו ארצה, שעבדתי במיין הארצי של הקיבוץ המיוחד בתל אביב, והתחלתי לעבוד אצל אוטו כהן בתור ארכיטקט שכיר, וכעבור כמה שנים, בשנת 53, התחלתי לעבוד אצל ארכיטקט זלקינד, ופה התחיל בעצם ההתחלה של הדרך הארוכה פה בארץ, שעברתי לאט לאט לשטח מה שהיום ההתמתחות שלי של מעבדות. כשעבדתי אצל ארכיטקט זלקינד בתור ארכיטקט בכיר, השתתפנו בתחרות בפיזיקה בחיפה וזכינו בפרס הראשון. עם זה התחיל בעצם הבניין הראשון למעבדות. ברור שקיבלנו את הפרס הראשון, לא ידענו בכלל מה זה מעבדות. יצאתי לחוץ לארץ, לקופנהגה, למכון של נילס בור, נסעתי לסקלי בפריס ולמדתי קצת ממעבדות על מנת שאני יכול מהניסיון המעט שאז רכשתי להתחיל פה. זה בעצם המעניין בה בהתמחות הזאת, אתה צועד יחד עם הפרופסורים תמיד בראש של התפתחות המדע. מ-68 קיבל את המשרד התנופה הגדולה, התחלנו לבנות את המאיץ במכון ויצמן, המגדל קופלר, שהוא היה אז הגדול ביותר והמתקדם ביותר בעולם, של 17 מיליון וולט לחקר החלקיקים. ואני חושב שהבניין הזה, שהיום הוא אחת מהאחלל סמלס של המדע פה בישראל. אחרי ההצלחה של המאיץ המשכנו, התחלנו עם עוד בניין לביולוגיה לחקר הסרטן, ואחר כך בא הבניין יגלום, של ביו-רפואה, זה בחקר המחלות מסוכנות, והיום כבר עובדים גם בתוך הבניין הזה לחקר האיידס, שעוד מעט אני מתחיל שוב להוסיף עוד אגף לבניין הזה, או אך ורק מיועד לחקר האיידס. ואחרי זה קיבלתי בעצם את המשיכו בטכניון, ששכחתי בכלל, הנדסה כימית, טכנולוגיה של מזון ומיקרוביולוגיה בטכניון, גם כן אוסף של מעבדות. השתתפתי, בניתי באוניברסיטה העברית בירושלים את הכימיה האורגנית, ויחד עם משרד אחר בנינו את הבניין העצום של מדעי החיים באוניברסיטה העברית. ואחר כך בא הבניין הגדול ביותר, שרק לפני שבוע סיימנו, זה הבניין של החקר באנרגיה הסולארית. הבניין של 12 מיליון דולר, שלקח 8 שנים, מהיום שפרופסור סלע תופן לי למשרד הראל, עכשיו יש לי בניין עצום בשבילך, אנחנו הולכים לשטח האנרגיה הסולארית, ומשנת 80 עד לפני שבוע, 8 שנים בדיוק, תכנון ובנייה של הפרויקט העצום הזה. אני, אם אני מסתכל היום אחורה, יש לי סיפוק רב מאוד ממה שבניתי, וגם כן במידה מסוימת לפי מה שגם אחרים אומרים, בהצלחה לא מעוטלת.